finally, this video will be shorter than the other videos, but I didn't want to cram this in because I wanted to do it well together. Again, הגמרא בדף למד עמוד ב' לומדת כל מצוות האב על הבן. כבר למדנו את זה במשנה, אבל כתוב שמה שאחד אנשים ואחד נשים חייבים. שואלת הגמרא שאלה שכבר היה לנו בתחילת הגמרא השנה, מהי כל מצוות האב על הבן? מה זה? מה הכוונה? quote, כל מצוות האב על הבן. למה, וזה תשובה שאנחנו יודעים שהגמרא תדחה, it's going to reject it, אוקיי? למה כל מצוותה. זה מחייב אבא למבא לברי, האם מדובר במצוות שהאבא חייב לעשות לבן שלו? אם תאמר זה, נשים חייבות, הרי פה כתוב מצוות האב על הבן, נשים חייבות. האם נשים חייבות במצוות שהאבא עושה לבן? והתניא, זה לא נכון, כי הרי למדנו בברייתא, והתניא, זה קושיה מברייתא, זה לא יכול להיות, כי למדנו בברייתא, האב חייב בבנו למולו, לפדותו, למדנו את כל המצוות, כל שבעה מצוות שהאבא עושה לבן. אביו אין, כתוב שהאבא עושה את זה, אבא כן, אמו לא, אבל אמא לא חייבת לעשות את כל הדברים האלו, לתת ברית מילה ולתת פדיון הבן לילדים. זה לא יכול להיות המצוות שהאבא עושה לבן. You think that's obvious, כי כבר למדנו את זה. The Gemara doesn't take anything for granted, and the Gemara לומדת את כל האפשרויות, and it rejects it. כי זה לא יכול להיות מצוות שאבא עושה לבן. אמר רבי יהודה, הכי כאמר כך, צריכים להסביר כל מצוות האב המוטלות על הבן, שמוטל, that is placed, על הבן לעשות לאביו, אחד אנשים ואחד נשים חייבים. כולם חייבים במצוות שהבן, meaning child, הילד, ילדה, צריכים לעשות לאבא ואמא. צינין אליו, וגם כן למדנו את זה בברייתא, דתנו רבנן, שהרבנים למדו בברייתא, איש כתוב בפסוק, איש, אמו ואביו תיראו. איש כתוב בפסוק. למה כתוב איש? אומרת הגמרא, איש, אין לי אלא איש. הפסוק רק אומר שאיש חייב במצווה הזאת. which מצווה? מצווה של תיראו, מורה, of va'em, which we already learned about. We already described maze mora av va'em, to be in awe al haorim. Ish ein li ela ish, רק כתוב איש, מניין, אישה מניין, מאיפה אני יודע שגם אישה חייבת במורה av va'em, כשהפסוק אומר תיראו עם הוו, פלורל בלשון רבים, הרי כאן שניים. אני יודע שמדובר פה על שני אנשים שונים, גם הבן וגם הבת. אם כן, מה תלמוד לומר איש? למה כתוב איש בפסוק? איש סיפק בידו לעשות, אישה אין סיפק בידה לעשות. הרבה פעמים, כל הזמן, האיש תמיד יש לו את האפשרות לקיים מצוות כיבוד אב ואם, אבל אישה לא תמיד יכולה לקיים מצוות כיבוד אב ואם. מדוע? מפני שרשות האחרים עליה, בגלל שהיא חייבת לעזור לאחרים, היא חייבת לעזור לבעלה וגם לילדים, היא חייבת יותר למשפחה מאשר הבעל שלה, והאבא ואמא will be responsibility של האחים שלה, ולא היא, sometimes, that's after she gets married. אמר רב אידי בר אבין, אבל אם היא לא נשאה, אם היא לא נשואה, אם היא לא married, or נתגרשה, she was married without children, והיא נתגרשה, שניהם שווים, אז גם האיש וגם אישה שווים. But there are many times שהאיש והאישה לא שווים. And to teach us that, כתוב איש, אמו ואביו תיראו. אז תיראו מלשון רבים מלמד אותי שגם אישה חייבת, אבל איש, למה כתוב איש? כי לפעמים האישה פטורה מכיבוד אב ואם כשהיא נשואה, יש עליה חיובים אחרים לילדים שלה.